אין דבר כזה חמור פתאום שם לב שיש לו שקל יותר, הוא לא זז. הוא אומר, אדוני, אם הבעל הבית לא נזהר שלא יהיה לו, אין כבר כזה שיוכל אומר, מי שהולך ישר מגיע למשרד הסעד. אין דבר כזה. מי שהולך ישר, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. הוא נזהר ששקל לא ידבק לו ליד. ראיתי בספר אחד משל כל כך יפה. היה באיזה מדינה אחת, רחמנא ליצלן, היו הרבה גנבים. וישב הקבינט, שר הביטחון פנים, ישב עם כל קציני המשטרה, ובדקו את קיצר, הם לא מצאו איך, פעם אחת איך סוגרים את התופעה. כינסו ישיבת קבינט עם המלך ביחד, אמרו לאדוני המלך, לא יודעים איך אנחנו מחסלים את התופעה של הגניבה. רק דרך אחת. אם אתה תהרוג גנב אחד, שניים, שלוש, יותר לא יגנבו. תשאיר אותם בכיכר העיר שבוע ככה עם הלשון בחוץ, תגידו, הנה זה גנב בתאריך זה וזה, עד שלא יתחיל להסריח, אל תוריד אותו. ככה אנשים יראו, אולי יפחדו. טוב, אמר המלך, למען ישמעו ויראו, פעם אחת, שתיים, שלוש, נתפוס אותם, נחסל אותם. לילה אחד מתפרסים כל כוחות הביטחון, מוצאים אחד על המרזב, יורד טק עם שקית ביד, כולם קופצים עליו, קושרים אותו, זהו, יש להם גנב. מביאים אותו למלך, אומר, אדוני, 48 שעות, אתה נפרד משתך מהילדים, אתה הולך לגרדום. אומר, למה, מה עשיתי? הוא אומר, מה זה גנבת? אומר, נו, אז מה, ממתי יורגים? אנחנו החלטנו ישיבת קבינט, אתה תמות, אתה הראשון שמשלם את המחיר. למה? הוא אומר, ככה, אתה משלם את המחיר, למה נשמעו ויראו? הוא הבין שאין לו מה לעשות. קיצר, הוא יושב בכלא, יש לו 48 שעות, מכין צבא, נפרד מכל הילדים שלו, נשארו לו כמה שעות, חושב, איך אני יוצא מזה? הוא אומר, רבותיי, תנו לי לדבר עם המלך, אני רוצה להגיד לו משהו לפני שהורגים אותי, מותר לי לדבר עם המלך שתי מילים? כן. הוא בא למלך, אומר, אדוני המלך, אני בן קומט, אני לא מתווכח איתך, זה החלטה, ירום המלך עודו, מה שהמלך החליט קדוש, אם זה המחיר שאני משלם למען המדינה, שווה. אבל אני רוצה להשאיר משהו. אני רוצה להגיד לך, אדוני המלך, יש לי בגינה, לא בגינה, יש לי בבית, במרפסת, יש לי עציץ, שהעציץ הזה, יש בתוכו שתילים, יחורי שתילים, שאם שותלים אותם באדמה, 48 שעות הוא מוציא פירות. שתילים מיוחדים, זה נקרא שתילי טורבו. מכניסים באדמה 48 שעות. אם אתה שם את זה, יש לך מלא זרעים כאלה, אתה מוריד את מחירי העגבניות ברגע. במקום 18 שקל קילו, שקל וחצי. צ'יק. הכל יש לך עגבניות כמה שאתה רוצה. אומר לו המלך, תאמין לי, זה מה שאתה עושה. אומר לו, זה מה שאני רוצה להשאיר לך, שתזכור אותי לטובה. אומר לו המלך, אם זה מה שאתה עושה, אני מבטיח לך. אני אדאג לאשתך ולילדים, לא יחסר להם פרנסה. אני אתן להם, אני לא אקח אפילו 8% תמלוגים מהנפט, אתן לך את כל הרווחים. כמה שיכנס הכל שלך, יופי. אומר לו, אני דון למוות, אומר אדוני המלך, אבל אני רוצה להגיד לך עוד דבר אחד, חשוב מאוד. אני אבקש שיביא מהבית השתילים, אבל אתה צריך לדעת. שמי ששוטל את זה באדמה, כך אמר לי אבא שלי שהוריש לי את השתיל, הידיים שלו צריכים להיות נקיות מגניבה. שקל אחד עם גניבה יש לו ביד, השתיל לא צומח. זה צריך להיות אדם נקי כפיים ובר לבר, אחד כזה שלו שקל דבוק על היד שלו שלו, הוא יכול לזרוע. המלך אומר, טוב נחפש. הוא קורא לשר החקלאות, אומר לו, אדוני, בוא אתה מומחה לחקלאות, בוא תזרע את זה, אבל תשמע, אם חס וחלילה נדבק לך ליד שקל לא שלך, אתה לא... אומר, כשהייתי ילד, הוא אומר, לקחתי פה בזוקה, שם טופי, לקחתי, אומר, מה? אני לא יכול. או, תקרא לנגיד הבנק. קורא לסטנלי, אומר לו, בוא רגע, בוא תיקח, תשים, אבל חד וחלילה שלא ידבק לך, אומר, שהייתי קטן, אומר, מה, לקחתי. טוב, אומר, תקרא לשר האוצר, יובל, נקרא לו, בוא נראה. קוראים לו, אומרים, אדוני, אבל תיזהר שלא יהיה לך ביד שום דבר. כשאני הייתי סטודנט, עשיתי פעם, נכנסתי לאוטובוס, אמרתי שאני בן 12 כשהייתי בן 19, נו, גנבתי. אומר הגנב למלך, אדוני המלך, אין, רק אדוני המלך הוא היחיד שהוא טהור פה. המלך יזרע את זה. אומר לו המלך, מה אני אגיד לך, כשהייתי קטן. אומר לו הגנב, אדוני המלך, תשמע, כולכם גנבים ואותי תולים. תראה מה שהולך כאן. תראה מה שהולך כאן במדינה. כולם גנבים ואני הקורבן. טוב, נחזור בחזרה לענייננו. ברגע שהאדם מתעלה, אומרת הגמרא, אומר המסילת ישרים, הוא מרומם את כל העולם איתו. וברגע שהאדם מתדרדר, הוא מדרדר את כל העולם איתו. על פי הדברים האלה, נוכל בעזרת השם עכשיו להסביר מה קרה בדור המבול.